רוצה לדבר עכשיו על בין המצרים. בין י"ז תמוז לתשעה באב. ידוע שכל חג הוא מוריד כוח רוחני לעולם, והכוח הרוחני הזה מלווה אותנו כל השנה. אנחנו בראש השנה מלכות השם, וכל השנה אנחנו אומרים עלינו שבח, לאדון הכל. זה הכוח שלוקח, לוקחים איתנו מראש השנה לכל השנה כולה. יום כיפור, אנחנו לא עושים תשובה רק ביום כיפור. זה יום מיוחד, אבל למעשה, כל הנושא של סלח לנו, כפר לנו, והנושא של תשובה, זה כוח שמלווה אותנו כל השנה כולה. רק הכוח המיוחד הזה, יונקים אותו מראש השנה. אז בין המצרים הוא לא חשוב רק לבין מצרים, הוא חשוב על כל השנה כולה. עכשיו נראה עד כמה שהוא חשוב, תסתכלו בתפילה. אנחנו מדברים על ירושלים, וירושלים ירחה ב-18, ברחמים תשוב ותשכון בתוכה, ובנה אותה בקרוב ימינו. אנחנו כל הזמן מתפללים. זה דבר שמלווה אותנו כל הזמן על חורבן ירושלים. ותחזנה עינינו שובך לציון ברחמים. להחזיר את העבודה, רצה השם אלוקים בעמך ישראל ותפילתם, ושב את העבודה לבר ביתך. כל הנושא של הכאב, של החורבן, של בית המקדש, של ירושלים, של הריחוק, הוא דבר מרכזי, ברכת המזון. ובני ירושלים עיר הקודש מהרה בימינו, ברוך אתה השם בונה ברחמיו ירושלים אמן. כאשר אנחנו אומרים ברכת מעין שלוש, גם כן מתפלים על ירושלים, ובני ירושלים עיר הקודש מהרה בימינו, ועליהם תוכה ושמחים יענו חד בימי זבן ובר. מה אתה עכשיו ירושלים? אכלתי ענבים, מה יש לך אתה? אין, אנחנו כל הזמן הכאב הזה על החורבן ועל ההיעדר של ירושלים בית המקדש מלווה אותנו כל החיים. מהנביאים עד 18, עד ברכת המזון, חז"ל עטפו לנו את כל החיים. נכון שהשיא זה באמת בין המצרים, אבל למעשה מלווה אותנו כל החיים כולם. למה זה? למה האבלות על ירושלים היא כל כך חשובה? ובאמת כתוב שבעיקר הסיבה שמתעכבת הגאולה, בגלל שלא מתאבלים על ירושלים. למה זה? מה כל כך, הוא כל כך קריטי בנושא של אבלות על ירושלים? אני רוצה לשאול שאלה. מה בן אדם אומר, שמע, אני רוצה לשמור כל התורה כולה מלבד מצווה אחת? אומר לו, אין דבר כזה. זה מומר. אם בן אדם מתקדם לאט לאט, לפי יכולתו זה משהו אחר, אבל הוא לא כופר, הוא אומר, אני לא רוצה, קשה לי לאט לאט, מתקדם. אבל אם בן אדם כופר, הוא אומר, זה לא בשבילי, מומר. זאת אומרת, אי אפשר לחיות בלי המצוות. אתה לא יכול לקחת חלק. אם זה כך, אז יש לי שאלה גדולה מאוד. עכשיו שבית המקדש חרב, ואין לנו בית מקדש, ואין עלייה לרגל, ואתם יודעים כמה מצוות אין לנו? אין לכם מושג, בצערנו הרב, רוב המצוות אנחנו היום לא יכולים לקיים אותן. אתם יודעים מה זה פרה? כל הלכות תרומה וטהרה, וכל הלכות הקורבנות, וכל כל כך הרבה מצוות אנחנו לא יכולים היום לקיים. אז איך אנחנו בכלל חיים? אם אתה אומר שמבחינה רוחנית זקוקים לכל המצוות, ובאמת בקבלה כך זה מתואר, שיש לנו רמח איברים ושסע גידים בגוף, הרב חיים ויטל אומר, וכנגדם גם רמח איברים ושסע גידים בנשמה, ולכן יש לנו 613 רמח מצוות עשה, ושסע מצוות לא תעשה, שמחברים בין הגוף ובין הנשמה, וכל זה פועל על העולם העליון, דמות האדם על הכיסא, גם כן רמח ושסע, ובונה את כל העולמות האלה, כל המצוות תכלית כל העולם, ואיך אנחנו חיים היום כשרוב המצוות אנחנו לא יכולים לשמור בכלל. באמת לכאורה היה צריך להיות שאם בית המקדש חרב העולם נחרב, אי אפשר לשמור מצוות, או רק חלק גדול אי אפשר לשמור. וצריכים לדעת שחכמים קיבלו תפקיד גדול מאוד בתורה. ושמרתם את משמרתי. זאת אומרת,
הם יש להם תפקיד מאוד מאוד גדול. הם מבינים את תכלית התורה, ותפקידם להגן על התורה. ולעשות תקנות שמגינות על התורה. עד כדי כך שלפעמים יכולים לעקור דבר מהתורה. אנחנו יודעים שאנחנו לא תוקעים בשופר בראש השנה. מצווה מהתורה! כן, כי הם מבינים, שבת, סליחה, לא תוקעים בשופר בראש השנה שנופל בשבת. כי למה? כי זה יכול להביא לחילול שבת. הם צריכים להגן על התורה, והם קובעים תקנות עד כדי כך שהם מבטלים תקיעה בשופר בשבת. להם יש אחריות להגן על התורה. כשהם עושים דין מוקצה, זה לא מהתורה. אבל הם מבינים שזה יגן על התורה. וצריכים לדעת שבלי שחכמים היו מגילים על התורה, התורה הייתה נעלמת מזמן. וכתוב לנו, יש להם מצווה מפורשת. ושמרתם את משמרתי, ולנו יש מצווה לשמוע בקול רם. כל אשר אומר לך, לא תעשו מהם ימין ושמאל. להם יש מצווה לתקן תקנות לשמור על התורה, ולנו יש מצווה לשמוע בקולם. עכשיו הם עמדו מול משימה שלא תאומה, בטל הקורבן, הקורבנות, בטל בית המקדש, חל כל התורה כולה היא בסכנה נורא. מה לעשות? אני אתן לכם על זה משל מרפואה. יש רחמנא ליצלן מצב שבנם נקטע לו עבר. אז משתדלים לשמור על העבר הזה ולחבר אותו. ועד שמחברים אותו, בינתיים לאדם יש כאבים מאוד מיוחדים, מאוד מוזרים, שנקראים כאבי פנטום. ואנשים קטועים, לקח להם הרבה זמן עד שנפטרו מכאבי פנטום. מה זה כאבי פנטום? אדם אין לו רגל, הוא אומר, מגרד לי באצבע. איך זה? האצבע לא קיימת. אבל מה קורה? האצבע קשורה עם מערכת עצבים. מערכת העצבים היא עוברת דרך הברך, מגיעה עד למוח. עכשיו, כשמישהו מזיז שם מאיזשהו סיבה את העצב מתחת לברך, המוח לא יודע מה הזיז את העצב, את העצב הזה. הוא משוכנע שהתזוזה בעצב הזה הגיעה מהאצבע. כי הוא לא רואה את האצבע, המוח לא רואה את האצבע. אלא מה? הוא מרגיש את האצבע על דרך העצב, ואם זז שם משהו בעצב, מתחת לברך איפה שנקטע, הוא משוכנע שהמסר הגיע מהאצבע. ולכן כואב לו, מגרד לו באצבע. וזה כאבי פנטום. ובינתיים כל המערכת עוד זורמת מזרימה מידע למוח דרך העצבים הללו. אבל אם העצבים הללו מתים, לאט לאט נפסקים מהכאבי פנטום. אבל אז קורה גם דבר מאוד עצוב. לא תוכל לחבר את העבר מחדש. זאת אומרת שאנחנו רוצים לחבר את העבר מחדש, אנחנו משתדלים לשמור בקור את המערכת, גם את החלק הקטוע וגם את האיבר, כדי שהעצבים לא ייפגעו. כי כל זמן שעוד עצבים חיים, אנחנו יכולים לחבר את זה מחדש. אבל כל זמן שהם עוד חיים, זה כואב. זאת אומרת שכדי שניתן יהיה לחבר מחדש, צריך שזה יכאב. וכל זמן שהם כואב, ניתן לחבר מחדש. עכשיו, דרך משל, כל המצוות האלה הן פועלות על הנשמה שלי. כרגע הן קטועות, אבל כל זמן שהעצבים הם פתוחים וזה עוד כואב, הפעולה על המוח עוד קיימת ועוד ניתן לחבר. ולכן עוד לא נקרא מהתורה כל החלק הזה של המצוות. כי זה כואב לי, אז זה עוד מחובר לנשמה, אז אני עוד יכול להתחבר לזה מחדש, ועוד הפעולה של הרגל על המוח עוד קיימת, למרות שהרגל הזה קטוע. זה המשל, והנמשל הוא כך. כל המצוות הללו באמת פועלות על הנשמה שלנו. אבל כאשר זה נקטע, אנחנו בצרה גדולה מאוד. באו חז"ל והכניסו לנו את הכאב. כי כל זמן שזה כואב, זה עוד פועל על הנשמה שלך. ואז עוד ניתן לחבר, וזה עוד פועל, ממשיך לפעול על הנשמה שלך. ולכן עטפו לנו חכמים את הכאב מלמעלה עד למטה. בן אדם בבית עושה מטר על מטר, עמה על עמה. בזמן החופה עם משכחך ירושלים, שמים אפר.
הכל, עטפו לנו את כל החיים, מהדלת, מלמעלה, מלמטה, הכל. כי הכאב הזה, הוא בא לחיות מאות מצוות. מת דרך האבלות אתה מקיים מאות מצוות, שבלעדיהם, חס ושלום, אתה נעקר מכל התורה כולה. ולכן כתוב שבאמת, שמה שמעכב את הגאולה, זה זה שלא מתאבלים. עכשיו, זה במובן הרוחני, עכשיו, במובן נפשי. מה זה, אתה מתאבל? אתה לא מתאבל מה שהיה. אתה מתגעגע. אומרת, למה אלוקים נתן לנו את זה? מלבד מה שהמטרה הייתה אז. למה זה מועיל לי היום מה שהיה לי אז? כי זה יוצר געגוע. זה ישנו בזיכרון הלאומי של עם ישראל, דרך המדרשים והכל. ואני מעביר את הגעגוע מדור לדור. ואני מכל מה שהיה לנו לא עבד. הוא יצר לנו געגוע עצום. זה כמו שהנשמה לפני שירדה לעולם, היא הייתה עם אלוקים. היא הייתה, אבל זה איננו. לא נכון. וגם הנפש לא תמלא. זה יוצר געגוע עצום. ואת זה שהיה לנו את ירושלים, וזה שהיה לנו בית המקדש, יוצר געגוע. והגעגוע הזה, הוא שנותן לנו את הכוח לשאוף קדימה, להגיע, לחלום לכך שאנחנו נגיע לזה שנית. ולכן האבלות יוצרת געגוע וכוח ואכפתיות מאוד מאוד גדולה לבנות. כל מי שבנה בית בישראל, כאילו בנה אבן מחורבות ירושלים. אנחנו חולמים על השלמות, על הגאולה ואכפתיות. וכל הדבר הזה יוצר לי געגוע עצום ורצון לבנות ולהשקיע. עכשיו אנחנו מבינים שבאמת כל האבלות הזאת שחכמים תקנו לנו היא כוח עצום שמגן על כל הרוחניות של התורה בזמן שחסר לנו חלק כל כך עמוק בתורה. אני רוצה כמה מילים לדבר על י"ז תמוז ותשעה באב. זה יסודות מפורסמים ומופיעים בגמרא. באמת קרו שני חטאים נוראים בעם ישראל. י"ז תמוז זה חטא העגל, ותשעה באב זה חטא המרגלים, ובדיוק בהם קרו גם האסונות הנוראים שנפרצה החומה בי"ז תמוז, בתשעה באב רחמנא ליצלן נשרף בית המקדש, ובשלושה שבועות האלה ממש היה אסון, שואה נוראה בתוך ירושלים ובתוך עם ישראל. עכשיו, זה גילוי נוראי. שבדיוק בין שני התאריכים הללו, והגמרא מוכיחה, עושה את החשבונות, שחטא העגל בדיוק היה י"ז תמוז, והיא עושה את החשבון בדיוק כמה זמן יצאו מהר סיני, כמה קרה, כל שלב ושלב מתואר בתורה, מוכיחים שחזרו מ-40 יום המרגלים, בדיוק היה תשעה באב. בין שני התאריכים הללו, בדיוק שני התאריכים האלה, הם כתובים בתורה, ולעתיד לבוא, בהם גרו גם האסונות הנוראים. כתוב, היה ביום פוקדי ופקדתי. באמת, כתוב שאני אפקוד אתכם על עוונות אחרים, אני אפקוד אתכם גם על חטא העגל. אבל סתם היסוד הזה, שביום הזה, כשכבר באים עונשים על דברים אחרים, אתה רואה שהוא פוקד אותך גם על מה שהיה במדבר. בדיוק י"ז תמוז ובדיוק תשעה באב. זו התגלות נוראה. שבין שני התאריכים שבתורה הם שני החטאים הנוראים, הם לעתיד לבוא שני התאריכים של האסונות הנוראים בעם ישראל. זה גילוי נוראי. אבל איזה גילוי זה? זה נקרא גילוי לרעה. יש גילוי לטובה ויש גילוי לרעה. מה זה גילוי לרעה? בזמן בית שני, ביום כיפור עושים הגרלה בין הסירים, מוצאים אחד לשם ואחד לזזם. מוציא מתוך קופסה. וכתוב ש-40 שנה רצוף יצא ביד ימין להשם. ובצד שמאל, ואז הזה. זה אלוקים העיר פניו אליהם. הוא הראה שהוא מחייך, שהוא מתגלה דרך הנס הזה ש-40 שנה רצוף יצא ביד ימין להשם. מה הסיכוי? לא יודע, חשב. חצי בחזקת 40. טוב. אחר כך הפסיק הנס הזה. לפעמים יד ימין, יד שמאל. ב-40 שנה האחרונות של בית המקדש, יצא 40 שנה רצוף ביד ימין לעזאזל. אלוקים מראה שהוא כועס. אבל מבחינת הסיכוי, מבחינת הנס, זה אותו נס בדיוק. וכאן זה הנס לטובה, וכאן זה נס לרע. אבל מבחינת הנס זה בדיוק אותו נס. יש בקבלה מושג שנקרא אבגד, א', ב', ג', ד', גילוי בצורה ישרה, ויש מושג שנקרא תשרק. תף, שין,
ריי, שקוף. זה אותו סדר, אבל הפוך. בבין המצרים, הגילוי של אלוקים נקרא תשרק. הוא מתגלה בצורה ברורה מאוד. רק הפוך. זאת אומרת, זה לא גילוי לתורה, אלא גילוי לרע. אומר הגאון מווילנה, ילד שעזב את הבית, ועכשיו הוא מרד, ועכשיו הוא ביער, והוא לבד, והיערות, והוא צועק, אבא, אבא! ופתאום מקבל סטירת לחי נוראי. אמנם בוכה, אבל הוא כל כך שמח. אבא לידי, אבא לא עזב אותי, אבא לא עזב אותי. הגילוי הזה הוא נורא והיום, ובאמת, אנחנו, באמת, הדבר הזה, שגם בתוך הקשיים הנוראים, אלוקים מתגלה ממש, אתה רואה נס גלוי. ואמרתי שהנס לרע לא פחות מאשר הנס לטובה, זה נותן לנו כוח. אבא לא עוזב אותנו, גם בזמנים הקשים ביותר. אתם שמעתם אולי על המשל הנפלא הזה, שאחד הלך עם אלוקים, הוא עבר את המסלול של החיים שלו ליד שפת הים, והוא גמר את החיים, מסתכל מלמעלה על כל החיים, והוא רואה כל מקום שני זוגות צעדים, שלו ושל אלוקים. אבל היה מקומות עם טרשים וסלעים, ושם הוא רק זוג אחד של רגליים. אז אומר אלוקים, תראה, תמיד הלכת לידי, אבל במקומות הקשים אני רק זוג אחד. למה השארת אותי לבד שם? אומר לו, בלי, שם לא השארתי אותך לבד. שם זה רק הצעדים שלי, אתה רואה. שם לקחתי אותך לכתפיים. ולדעת שבזמנים הקשים ביותר אלוקים לא עוזב אותנו. זה הגילוי של התשרק. והשיא של זה, זה בבין המצרים. ובאמת, זה כוח עצום שאנחנו לוקחים איתנו לכל השנה, שכאשר יש קשיים גדולים מאוד, אנחנו יודעים שאלוקים איתנו, בכל רגע ורגע, ממש, כי הוא מלווה אותנו, מוביל אותנו. והאבלות הזאת, הגעגועים האלה, שאנחנו משלבים בכל תחומי החיים, היא כוח עצום, שהוא משלים לנו את כל החלקים בתורה שחסרים לנו בינתיים, והוא יוצר את הזכות ואת הגעגועים לגאולה.